קיץ 2020, תערוכת אומנות בנושא עונת הקיץ המאפיינת את המזג האוויר הישראלי החם והחובק על ידי יצירות אמנות מתחומי הציור, הפיסול, צילום וכתיבה. קיץ שונה כמו זה שהגיע אלינו תומן בחובו שאלות, רעיונות, מחשבות וחלומות. גם בקיץ שכזה עדיין יש טעמים של קיץ, נופים, אור, שמש, זריחות ושקיעות, ואף חום. חום. היצירות הויזואליות והטקסטואליות שבתערוכה זו מזמינה את כולכם למסע בין גל לגל, בין גל חמסין לגל של שרב, בין החופש לבין הסגר בים הפתוח. אז בואו ונצא יחדיו למסע הקיצי. זמן ים, חגית קרמל. גל קצף, גל. שתים ברוגע על ים. מביטה בשעון על שיחת המציל, אך החום המס מספריו. אולי זאת הסיבה שעבד לי הזמן? הגוף שותה שמש, טל גרמיזה. הגוף שותה שמש, מוכה צמא. ומחכה לעוד. הגוף שותה שמש בלגימות של קרניים ענוגות, רכות מלטפות. הגוף שותה שמש כמו מים, ומבקש מהאור לחבקו. לכשיגיע הלילה, יאיר לכל עבר, כאילו שהשמש נמצאת בתוכו. והשמש נשפכת מכל עבר, בקרניה מתארכות ונמוגות. צמאה גם היא לחומה של נפש שתישאר איתה גם בלילות. תות הרמס סטורי ולימים. ולימים כבר הודה כי כולנו זקוקים אף לחסף, ולא רק לחסד, זה הניתן בלא חינם מידי היודעים בעברונם. רק לעצמם לקחת. אומרים, ישנה ארץ, חלום, מקום שם שמש שבנחת זורחת, על סומה ונבון, בלי שום זכאות ובלא חשבון.
תודה.